הבאות, כאן מירי, תודה שחזרתן לערוץ שלי. בסרטון שלנו אני הולכת לעשות לכן סקירה על כל מוצרי סקארה שיש לי. אני הולכת לדרג את המוצרים עם אימוג'י, נגיד של חד קרן, שאני ממש אוהבת את האימוג'י הזה. נראה לי שזה יהיה סרטון מאוד מאוד כיפי, וכן, אז בואו נתחיל. המוצר הראשון שיש לי כאן זה הקרם לשיזוף עצמי הזה של סקארה. רשום כאן שהוא מעניק גוון אור שזוף ללא צורך בחשיפה לשמש, שזה נכון, אבל מה שאני פחות אוהבת במוצר הזה, שהוא מאוד מאוד גורם לאור לראות כתום, ולא, לא כזה התחברתי האמת. הקרם המשזף הראשון שהשתמשתי בו אי פעם הוא היה של לוריאל, זה הקרם הזה שכאן הוא מסדרת סאבלים ברונז, והקטע שלו שהוא די חום יחסית לכל המשזפים שאני ניסיתי מחברות פארם וחברות זולות יותר, אז זה מאוד מומלץ. אבל בקשר לזה של סקארה, הוא מאוד מזכיר לי את המשזף של גרניה, את המשזף של לייף, שהם כולם די כתומים, אז זה כן עושה את העבודה. אני חושבת שהריח של השיזוף מלאכותי, אתן בטח מכירות אותו, הוא לא היה חזק מדי, הוא כן מורגש, אבל אני אתן לו ציון 3/5, אז זה 3 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו הוא ה-Body Mist, התרסיס הזה לגוף בריח פרש. יש כאן 125 מיליליטר, זה מין תרסיס לגוף בריח מאוד מאוד רענן, מאוד נעים. אהבתי את זה יחסית, אני משתמשת בזה מדי פעם. בשנים האחרונות אני פחות טיפוס של בוסם, ובמיוחד עכשיו לקיץ אני חושבת שמשהו כליל כזה יכול לעבוד בצורה הרבה יותר טובה, ולכן אני מעדיפה להשתמש בזה. אני מאוד שמחה שקניתי את זה, ואני אתן לזה 5 חדי קרן מתוך 5. המוצר הבא שאני מאוד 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 שמחה שקניתי זה הסרום קרטין הזה שכאן. הוא מואשר בקרטין טהור לשיער שעבר החלקה או עיצוב בחום, משקם, מזין ומחזק. אני מאוד אוהבת לשים את הסרום הזה לפני מחליק. לאחותי מדי פעם, אם יש איזשהו אירוע או משהו כזה, אני עושה לה קצת כזה מחליק פעם באיזה חודש כזה. ואני מרגישה שכשאני לא משתמשת בסרום הזה, ההחלקה מחזיקה הרבה פחות זמן ותופסת פחות חזק ופחות טוב מאשר עם הסרום, וחוץ מזה זה מגן על השיער, ובעצם המחליק שורף את כל החומר ולא שורף את השיער, שזה ממש ממש נחמד. אז גם הסרום הזה סופר מומלץ, רוצו לקנות אותו, הוא סופר שווה, הוא בסביבות הנה המחיר שלו 24.90, שווה כל שקל לדעתי, וכן אני נותנת לו גם כן ציון של 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה הקליפסים האלה של סקארה. זה מגיע בחבילה של אני חושבת 10 קליפסים או קצת יותר. הם לא סופר חזקים, אבל אני תכלס קונה אותם בשביל גם כדי להשתמש כזה כשאני בעצם מתקלחת, שוטפת גוף בלי לחפוף את השיער, אז אני כאילו תופסת את השיער למעלה עם הקליפסים האלה, הם ממש נחמדים. ובשביל להחזיק את הרקעים שכאן מאחוריי, אני בעצם תופסת עם קליפסים. יש כאילו קליפסים הרבה יותר מקצועיים שאפשר להזמין וזה, אבל כאילו חרם על הכסף. באמת, אני חושבת שהחבילה הזאת עלתה לי כמה שקלים בודדים, ממש גרושים, אז זה סופר שווה, ואני מאוד ממליצה. אז הקליפסים האלה הם לא הדבר הכי חזק בעולם, אבל בשביל המחיר זה לגמרי שווה 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני אדבר עליו זה המייקאפ פיקסר הזה. רשום שזה מקבע איפור, מרענן, שומר על עמידות האיפור. ברכיבים שמאחורי יש כאן אלכוהול, כך שמישהי אמרה לי שבעצם פיקסר זה לא מקבע איפור, אבל מצד אחד רשום פיקסר ולא סטינג ספרי, מצד שני רשום בעברית מקבע איפור, אז אולי הם פשוט לא ידעו לתרגם את זה נכון. אבל מי שלא יודעת מה ההבדל בין מקבע איפור לפיקסר, פיקסר הוא הרבה יותר פשוט מרענן את המראה של האיפור, עושה אותו פחות קייקי, פחות קמחי, פחות מלא בפודרה, וממש מרענן את הפנים. אבל מקבע האיפור פשוט שומר שהאיפור יישאר לאורך זמן. מבחינת רענון האיפור זה סופר שווה,
זה באמת עושה עבודה מצוינת, וזה גם קצת תורם לעמידות של האיפור, ואפשר בעזרת המוצר הזה בעצם להרטיב את המברשת של הצלליות, ולחזק את הפיגמנט של הצללית, וזה נראה מהמם. אני לא יודעת, כאילו לא בדקתי עד כמה באמת זה מחזיק את העמידות של האיפור. בכל זאת, אני כן ממליצה לנסות את המוצר הזה, השפריץ שלו מאוד מאוד עדין, ככה הוא נוחת על הפנים בצורה נעימה, הוא לא משפריץ איזה יריקה מגעילה כזו לפרצוף, ואני כן מרגישה שזה עושה לפחות את הפעולה של הפיקסר, אם לא גם את הפעולה של הקיבוע. הוא עולה 29.90 וגם הוא מקבל ממני 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה המסיר איפור הזה שמגיע בבקבוק כזה, מגיע בצורה של קרם כזה. רשום שהוא מואשר במינרלי מים המלח, יש כאן 150 מיליליטר, הוא עולה 9.90. סופר שווה, אני ממש אוהבת את זה. הוא מוריד את האיפור בצורה ממש מכובדת. הוא לא עשה לי שום גירוי בעיניים או משהו כזה, טפו טפו טפו. אני הכי אוהבת לשים את זה על פדית כזאתי, ממש לשים שפריץ, לחבר ביחד את הקצוות של זה עד שזה נהיה נוזלי, ואז להסיר באמצעות זה את האיפור, ולא פשוט להניח על הפנים ולשפשף. אני באמת מרגישה שעם השיטה הזאת זה יורד בצורה הטובה ביותר. אני מאוד ממליצה מסיר איפור הזה, לפחות לנסות אותו, ממש אהבתי. אז גם הוא מקבל ממני 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה מברשות לעיניים בצורה הזאת שקניתי מסקרה. זה מברשות ממש נחמדות למברשות סינתטיות. המברשת הזאת מושלמת לגבות, היא באמת עושה עבודה מצוינת. היא כל כך טובה שנתתי אותה לאמא שלי במתנה ואני מתגעגעת אליה מאז. המברשות האלה גם כן ממש ממש טובות. הן טובות גם לקונסילר וגם ממש כדי להניח צלליות, כל מיני פיגמנטים וכדומה, זה באמת מאוד נוח לעבוד עם המברשות האלה, הן ממש ממש נחמדות. אני לגמרי אתן להן 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה הטריו הזה של עפרונות להצללות והערות. אני עשיתי סקירה על המוצר הזה, אז אני אשאיר לינק אליו למטה בתיבת המידע. אני אהבתי אותם, מאוד מאוד קל לטשטש את העפרונות האלה, מאוד קל לעבוד איתם, גם אם אתן מתחילות, מאוד מאוד מומלץ. יש פה גוון של הילייט, גולדן ברונז וגוון של קונטור. הגוון שאני הכי פחות התחברתי אליו זה הגוון של ההיילייט, בגלל שהוא לא מספיק מהיר בשבילי, אבל כמובן שאם אתן כהות יותר ממני, אז זה יעבוד נפלא בשבילכן. זה מגיע עם מחדד במתנה בפנים, שזה מאוד מאוד שימושי, והערכה הזאת עולה בלי מבצעים 59.90. אני כן חושבת שזה שווה את המחיר. אני לא מתחרטת בכלל שקניתי את זה. זה לגמרי מקבל 5 חדי קרן ממני. אוקיי, בואו נדבר על מוצר שלא כזה אהבתי. אני הולכת לדבר על ה-Long Lasting Lipstick הזה, בגוון 0.2. יש לו גוון מטלי. ממש ממש נחמד. אני אעשה לכם סוואץ'. אוקיי, הוא נראה ממש חמוד, פעם נורא אהבתי את הגוונים האלה. הם ממש ממש יפים לדעתי. אני לא יודעת לגבי העמידות של השפתון הזה, אבל הריח שלו, מה זה מסריח? למות, באמת, ריח של משהו תעשייתי, עץ, שרוף, לא יודעת מה זה הריח הזה. אני כאילו נורא התבאסתי מהריח הזה, כי בזמנו כשקניתי את זה ועשיתי איזה סוואץ' בחנות, אז זה כאילו נראה נורא יפה על היד, ואמרתי יואו, זה בדיוק הגוון שרציתי. פעם נורא אהבתי את הגוונים האלה, הם ממש התאימו לי, לא יודעת, זה השפתונים הראשונים שקניתי, אבל ברגע שמרחתי אותו על השפתיים, כאילו הריח היה בלתי נסבל, באמת, זה לא. הספטון הזה הוא, כמו שאמרתי, בגוון 0.2 והוא עולה 9 שקלים, והמוצר הזה לא יקבל ממני יותר משני חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה הביבי קרים הזה. הוא בגוון לייט, אני חושבת שיש עוד 2 גוונים בערך. יש לו ביבי קרים הזה SPF 15, רשום כאן שהוא מעניק מראה אחיד וזוהר, מסתיר פגמי אור, מבהיר כתמים, נותן לחות לאורך שעות, ללא פרבנים, מטשטש כמטוטים. הוא נחמד, אבל הוא לגמרי לא מתאים לסוג של האור שלי. אם יש לכם אור שהוא יותר יבש, אני חושבת שזה יהיה מוצר
מקסים בשבילכן. אני שמה לסבתא שלי את הביבי קרים הזה קצת לאירועים כזה, כי היא לא אוהבת יותר מדי כיסוי. זה נעים, זה מרענן, זה נותן לה לחות, היא אוהבת את המוצר הזה, והיא לא התלוננה אחרי ששמתי לה את זה. הוא מריח טוב, הוא נורא נחמד, אני חושבת שהוא כן שווה אם יש לכן אור שהוא קצת יותר יבש. והוא עולה 24.90, אז אחלה מוצר, אבל בדירוג שלי, כאילו לאור שלי, אני כן אתן לו דירוג של 3 חדי קרן. איך אפשר לדבר על סקרה בלי לדבר על הריסים המלאכותיים שיש להם? אני מוצאת שכל פעם שאני מגיעה לאחד הסניפים, פתאום אני מגלה זוג חדש של ריסים מלאכותיים שמדליקים אותי מחדש וממש ממש ממש יפים. אז הריסים האהובים עליי מסקרה זה מספר 734, שהם נראים ככה. כמובן שהם משומשים, כבר השתמשתי בהם, אבל הם ממש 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 יפים. מאוד מחמיאים לעיניים, הם מגיעים בצורות כזה של זיגזגים, והאמת היא שמאוד נוח גם להניח אותם על העיניים, ונורא מומלצים. יש לי פעמיים את הדגם 732, שהם נראים ככה, הם עם איקסים כאלה, שזה בעצם דגם שיכול מאוד מאוד להחמיא להרבה צורות של עיניים. השתמשתי כבר בשני הזוגות האלה, ואני מאוד ממליצה, לא סתם קניתי עוד זוג. אהבתי גם מאוד את הזוג במספר 736, שהוא נראה ככה, הוא גם עם איקסים, אבל עם טיפ טיפונית יותר ארוכים, וזה גם מאוד מאוד מחמיא לעיניים. זה כאילו הופך את המראה להרבה יותר דרמטי, אבל הם לא ארוכים מדי. כתר ריסים ממש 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 יפים, מאוד מומלץ לנסות אותם. וריסים שפחות אהבתי זה מספר 707 ו-708, שהם נראים ככה. אני מרגישה שבגלל שאין להם איקסים, אז הם כאילו לא עושים מראה מספיק דרמטי ומספיק יפה. לא יודעת, כאילו לא כזה התלהבתי האמת, ועל אלה אפשר לדלג בכיף. אבל אני אתייחס לריסים שכן אהבתי ואני אדרג אותם בכמובן 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני אדבר עליו זה הסומק הזה בגוון 009. הוא עולה 8.90, יש לו גוון ממש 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 מקסים, מאוד ניודי, מאוד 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 יפה. מאוד פיגמנטי, ממש יפה, והסומק הזה לגמרי מקבל ממני 5 חדי קרן. והסומק שהכי אהבתי והכי חרשתי עליו שנה שעברה זה גוון מספר 119 מהסמקים האלה עם המראה של סקרה. אז אני אסתיר את המראה כדי לא לסנבר, אבל הגוון מובי מושלם לחורף, מהמם ברמות, סופר מחמיא, כאילו להמון המון המון צבעי אור. ניסיתי לאפר עם הגוון הזה כמה בנות וכמה קרובות משפחה, וזה פשוט נראה נפלא על כל אחת. ובעקבות הסומק הזה, קניתי את הסומק במספר 120, שהוא מאוד דומה לסומק במספר 119, אבל הוא קצת יותר ניודי ופחות ורוד סגלגל, והוא עדיין סופר יפה, ממש מחמיא. זה סומק שהם בעצם הוציאו השנה, שנה שעברה לא היה אותו, וממש אהבתי. ממש אהבתי, הפורמולה מצוינת, הפיגמנט מושלם, ומאוד מאוד ממליצה על הסמקים האלה. הם עולים 9.90, רק הבדל של שקל יותר בגלל המראה, וזה לגמרי שווה את זה. וכמובן שגם הסמקים האלה מקבלים ממני דירוג של 5 חדי קרן. אני אעבור לצלליות. קניתי ממש ממש בהתחלה, כשרק התחלתי להתעניין באיפור, 3 צלליות מסקרה. הגוון הראשון זה גוון 226, זה גוון כזה, מין בורדו חום כזה. זה הסוואט של הגוון, זה לא הדבר הכי פיגמנטי שראיתי, אפילו הסומק הרבה יותר קרמי מהצללית והרבה יותר נראה יפה, לא יודעת, אז ככה ככה. הגוון השני שיש לי כאן זה גוון 206, שזה גוון חום כהה ודי שימרי, שהוא ממש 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 פיגמנטי, ממש מחמיא, ממש חמאתי, כאילו אני מאוד מרוצה דווקא מהגוון הזה, ממש נחמד אם אתן מחפשות גוון כזה, אז כאילו, ואין לכן, אז
למרות שזה גוון מאוד פופולרי, בהרבה פלטות, אם אתן אוהבות גוונים כאלה, אז זה שוב גוון מספר 206. והגוון השלישי שיש לי כאן, זה גוון קטמטם, פיצ'י כזה, מספר 243. הרבה יותר פיגמנטי מהצללית הסגולה. יש איזה גוון די מקסים, ממש ממש אהבתי. האמת, זה ממש גוון אפרסקי, מאוד עדין. יש לו כאילו גימור יותר סטני, פחות לא מט ולא שימרי, ממש סטני, ממש בין לבין. מאוד יפה, מאוד פיגמנטי, מאוד חמתי. כל צללית כזאת עולה 6 שקלים, שזה מחיר ממש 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 נחמד. חוץ מהצללית הסגולה הזאת, אני אתן לצלליות האלה, בוא נגיד, דירוג של 4 חדי קרן. המוצר הבא שאני אדבר עליו זה צללית בתפזורת או פיגמנט או איך שלא תקראו לזה. הוא בגוון מספר 001, הוא עולה 6.90. זה בעצם צללית בתפזורת שחבל שהיא לא מגיעה עם מכסה כזה, עם חורים, ובכל שנייה החומר פשוט יכול להתפזר לכל מקום, שזה כאילו בסה. הצלית הזאת חמודה, יש לה פיגמנט חמוד. אם לא מרטיבים את המברשת, אז כאילו לא יוצא יותר מדי חומר. מצד שני, הגוון הסגלגל הלילחי הזה ממש חמוד. ואם מעמיסים חומר, אז זה כן נבנה בצורה ממש יפה. פיגמנט נחמד, השתמשתי בצללית הזאת לאיזשהו מדריך. אם אתן בקטע של צלליות בתפזורת וכל מיני כאלה, אז אני כן ממליצה ללכת על גוונים יותר לבישים, מה שנקרא. למרות שזה לא יקר גם בשביל הגוון הזה, אבל כאילו אני פחות משתמשת בו, למרות שאני מאוד אוהבת סגול, זה באמת פחות לביש. ניתן לזה 4 חדי קרן. המוצר הבא שאני אדבר עליו זה השפתונים הרגילים. סקר הליפסטיק, זה בגוון מספר 23. בפעם הקודמת שצילמתי את הסרטון זה פשוט אף מתוך הטיובה, אז אני אזהר הפעם. הגוון של זה ממש ממש מקסים. זה שפתון שנותן לחוט, הוא נראה יפה, מאוד ורדרד ברבי כזה, שזה אולי פחות הצבע שאני אקנה כרגע, למרות שהוא מאוד יפה, אבל לא יודעת, אני הרבה יותר בקטע של שפתונים נוזליים, מט, אבל אם אתן רוצות יותר לחוד ואתן פחות אוהבות את השפתונים המט, הנוזליים, כל אלה, אז משהו שאני כן רוצה שתשימו לב אליו זה הריח של השפתון. אני ממש התחברתי לריח של השפתון הזה, למען האמת, ממש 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 אהבתי. זה מין ריח מתקתק, פירותי כזה, לא יודעת, אני ממש אהבתי את הריח, אבל קרובת משפחה שלי, כשהיא הריחה את השפתון הזה, היא אמרה שזה כאילו ריח מזעזע לדעתה, ואני אהבתי את הריח. באמת, באמת אהבתי. אחת הסיבות שקניתי את השפתון הזה זה בגלל הריח, בזכות הריח, אבל היא פחות אהבה, אז אני כן אומרת שכדאי לכן לשים לב לריח לפני שאתן קונות. אם התחברתן לריח, תקנו, אם לא, ותרו על זה. אני אתן לשפתון הזה דירוג של 4 חדי קרן מתוך 5, בגלל שאני פחות משתמשת בשפתונים מהסוג הזה, אבל פעם מאוד מאוד אהבתי אותו. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זאת המסקרה הקלאסית. היא באמת עלתה לי כמה שקלים, בוא נראה, 11.90, שזה מחיר ממש שווה. המסקרה הזאת היא יחסית עמידה, אבל לא עמידה מדי, שאי אפשר להוריד אותה. ולמען האמת, די אהבתי את הפורמולה, אבל המברשת פחות קרצה לי, ואם להיות כנה, המוכרת שבעצם מכרה לי את המסקרה, היא אמרה לי, תנסי את המסקרה הזאת והזאת, אני לא זוכרת על איזה מסקרה היא דיברה, או המעבה, או המעריכה, לא זוכרת, אבל אמרתי לה, לא, אני חושבת לנסות את המסקרה הקלאסית, כי היא הראשונה וזה, אבל היא כנראה ידעה על מה היא מדברת, כי אני אהבתי את המסקרה הזאת, אבל היא לא עשתה שום ווווום לריסים שלי, היא פשוט צבעה אותם נחמד בשחור, ולא הוסיפה יותר מדי, אז אני כן אולי הייתי צריכה לנסות מסקרה אחרת, ואני לגמרי מתכוונת לעשות את זה, כי הן לא יקרות בכלל, ואהבתי את הפורמולה. אז אני אתן למסקרה הזאת, ספציפית הקלאסית, 4 חדי קרן מתוך 5. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה העיפרון הזה בגוון מספר 106, עיפרון לתיחום והדגשת עיניים ושפתיים. זה עיפרון מסתובב בצבע בורדו. אוקיי, אז מצד אחד הוא נחמד, ומצד שני הפיגמנט שלו לא אחיד. כאילו כדי להדגיש את השפתיים עם העיפרון הזה
זה לא הדבר הקל ביותר, ואני שמה לב שכשאני עושה לו סוואץ' הזה, כזה קצת מושך את השערות הקטנות שיש לי על היד. זה לא הדבר הכי קרמי בעולם. יש איזה פיגמנט חמוד, אבל בוא נגיד שלא הייתי קונה את המוצר הזה שוב. אז הדירוג שאני אתן לעיפרון הזה זה 3 חדי קרן מתוך 5. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה הלק הזה לציפורניים בגוון 32. ניסיתי כמה לקים לציפורניים של סקרה, אבל זה הגוון היחיד שנשאר לי. זה מין גוון ורוד בייבי כזה, הוא ממש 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 נחמד. כל לק של סקרה עולה 4.90 משהו כזה, יש להם גרסאות חדשות, אבל הלקים הרגילים הקלאסיים זה המחיר שלהם. הלק חמוד, יש כאן 17 מיליליטר שזה ממש מכובד וממש נחמד. יש מבחר ענק של גוונים, מאוד שווה לנסות. אני אהבתי את הלק הזה, הוא דווקא מחזיק מעמד ממש יפה על הציפורניים. בשתי שכבות הוא נראה מצוין. אני אהבתי את הלק הזה והוא לגמרי מקבל ממני 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו זה ה-Eyebrow Gel, הג'ל הגבות. הג'ל הזה מדהים, באמת הוא מושלם, חבל שלא קניתי אותו בגוון יותר כהה, כי למרות שהשיער שלי אתן רואות שהוא התבהר והוא קצת בלונדיני בכל מיני אזורים, עדיין הגוון בהיר לי מדי. כן, הייתי צריכה לקנות אותו בגוון כהה יותר, אבל אני כן ממש מתרשמת לטובה מהפורמולה שהיא כל כך קרמית ו... מה זה לא מתייבשת ופשוט נראית נפלא. אני לא זוכרת כמה זה עלה, אני חושבת שבסביבות ה-20 שקלים. מאוד מאוד עמיד, מאוד יפה, מאוד קל לעבוד עם זה, וזה לגמרי שווה 5 חדי קרן. המוצר הבא שאני הולכת לדבר עליו של סקרה זה האייליינר הנוזלי הזה. עכשיו יש אייליינר שהוא עם קצה כזה שהוא יותר מחודד, שהוא סופר דוקר בעיניים, אז לא להתקרב אליו, ממש לא שווה. ויש את האייליינר הזה שהוא מגיע עם מברשת, שהאמת היא, רציתי לאהוב אותו, אבל אחרי שעושים לו סוואץ', אוקיי? זה בהתחלה נראה שחור כזה ויפה. והמוצר האחרון שאני הולכת לדבר עליו סוף סוף, כי הסרטון הזה סופר ארוך, זה הסקרה ליפסטי, שזה בעצם שפתונים נוזליים, ליקוויד ליפסטיק, בגימור מט. זה שפתונים שהם מתקבעים בצורה שהיא מאוד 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 מט ומאוד עמידה על השפתיים. אני כן רוצה להגיד משהו שהרבה בנות עם אור רגיל ויבש פחות נהנות מהשפתונים האלה, ואני באופן אישי ממש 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 נהניתי מהם, בגלל שהאור שלי הוא קצת יותר נוטה לשומני, זה עבד עליי בצורה מדהימה. אני פחות אוהבת שפתונים לחוטים, כי אני מרגישה אותם כל הזמן, ושפתונים נוזליים אני פחות מרגישה. אז אלה שני הגוונים שקניתי, גוון מספר 1 וגוון מספר 11, זה 1 זה 11. אני בדקתי את העמידות של גוון מספר 1, והוא היה עמיד להרבה מאוד שעות, החזיק מעמד יפה, גם אוכל ושתייה. לא בדקתי את העמידות של השפתון הזה למרות שהייתי צריכה לעשות את זה כבר מזמן, אבל זה גוון שהוא קצת יותר מלחיץ אותי. אבל הגוון הניוד 01, גוון מהמם, גוון שמאוד מאוד מאוד שווה לכן לנסות אותו אם אתן בהירות, זה מין גוון ניוד מושלם. הפורמולה של השפתונים האלה היא מאוד דקיקה, ולמרות זאת היא מחזיקה מעמד מאוד יפה. היא טיפונת מתפוררת ולא דוהה, אבל זה לא ברמה קריטית של ממש... מה שכן מעצבן זה כשמורידים את השפתון הזה, קודם כל אפשר להוריד אותו בקלות עם מגבון, כאילו קצת לשפשף, אבל זה יורד. והדבר השני זה שכשמורידים אותו זה כן יורד בהתפוררות. אז למרות שזה מאוד עמיד, זה יורד בצורה קצת פחות נעימה. לא נורא, זה עדיין מקבל ממני 5 חדי קרן. אז זה היה המוצר האחרון שיש לי מסקרה. מקווה שנהנתן מהסרטון הזה ושזה לא היה חופר מדי. אם עדיין לא נרשמתן לערוץ שלי, אני מאוד אשמח שתירשמו על ידי לחיצה על הכפתור הירשם כמנוי, או באנגלית סאבסקרייב, וגם אל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות על סרטונים חדשים. וזהו, תודה ענקית על הצפייה, אוהבת אתכן המון, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!